אחרי שסיימנו בפירוש של הנפש עם שון על ברכת אשר יצר, נתקדם הלאה, נתקדם לברכת אלוקי נשמה. אלוקי, נשמה שנתת בי תאורה היא, אתה בראתה, אתה יצרתה. שימו לב, אנחנו פונים אלוקי, אנחנו פונים אל השם יתברך בצורה ישירה, ואנחנו אומרים אלוקי, אלוקי זה מילה עצומה. אלוקים, מה פירוש המילה אלוקים בפשטות של הדברים? תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם. ואלוקי, האלוקים הזה, התקיף הזה, בעל היכולת הזה הוא שלי. אנחנו אומרים לו אלוקי, אלוקים שלי, קשה לתפוס את זה. אבל אחר כך אנחנו אומרים בנוסח הברכה אלוקי, השם יתברך מתייחס אליי באופן אישי. אבל ככה אנחנו אומרים בדיוק באופן הברכה אלוקי, נשמה שנתת בי תאוריי. למה אני אומר אלוקי? כי הקדוש ברוך הוא מתייחס אליי באופן אישי ובאופן פרטי. כביכול האלוקים הזה זה האלוקים שלי. לכל אחד הוא מתייחס בצורה פרטית. ולא רק שהוא אלוקנו, הוא האלוקים שלנו, של כל היהודים שהיו, שנמצאים ושעתידים להיות, אלא כאן אני אומר בצורה פרטית לקדוש ברוך הוא אלוקי, זה האלוקים שלי. יש לנו כביכול אחיזה אישית בהשם יתברך, וזה דבר גדול מאוד, זה דבר יסודי מאוד. משל למלך גדול או עשיר גדול, שהוא אבא שלי, ועדיין גם אבא שלי הוא לא רק שלי, ואילו אלוקי, הכוונה שהוא האלוקים רק שלי. וכמו שאמרו חז"ל, חייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם. חז"ל אומרים במדרש אגדה על מסכת על ספר בראשית, שיהושע בן נון לקח את בני ישראל שמנו 600,000 איש, הוא צמצם אותם והוא העמיד אותם בין שני הבדים של אהרון. פשוטו כמשמעו, נס גדול, 600,000 אנשים להעמיד אותם בין שני בדים של אהרון. מה היה המרחק בין שני בדי אהרון? 2.5 אמות. מטר ושייבה, והעמיד שם 600,000 איש. איך זה יכול להיות? שטח שתופס מקום של בן אדם, העמיד שם 600,000 איש. ללמד אותנו שכל אחד מישראל תופס את כל מקום הארון. השם יתברך הוא כולו עבורי, בשבילי נברא העולם. ולכן כמה חיבה תמונה במילה שאני אומר בבוקר, אלוקי, נשמה שנתת בי תאורה. אלוקי זה כביכול האלוקים שלי. נשמה שנתת בי תאורה. עכשיו, אחרי שאמרנו שהשם יתברך, הוא מתייחס לכל אחד ואחד באופן אישי ופרטי, ממשיכים אנחנו בהוראה על החלק הפנימי, על החלק הפנימי שבדבר, שמקשר אותנו אל השם יתברך. אם זה האלוקים שלי, איך אני יכול להתקשר איתו? על ידי הנשמה שנתת בי. בברכת אשר יצר, ברכנו את הקדוש ברוך הוא על נפלאות הגוף, ושמה הסברנו שהגוף כשלעצמו, הוא אינו אלא בבחינת כפתורים. עכשיו שאנחנו אומרים אלוקי נשמה, אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא על מה? על עצם האדם, על העצמיות שלו, על העומק שלנו, על הפלא שלנו. הגוף היה כלי כדי להפעיל את הכל, אבל עכשיו אנחנו צריכים להודות על עצם הדבר, ולכן התקנה הברכה הזאת, הודיה עצומה על מה? על עצם חיי האדם, על עצם חיי האדם, ועל זה בדיוק אנחנו מברכים בתחילת הברכה אלוקי, נשמה שנתת בי.